יקרה בלי שום קשר לבחירות, אתה אומר, ואז נראה איתנו ספי, חברת הכנסת זהבה גלאון, יושבת ראש מרץ, בוקר טוב. בוקר טוב, רינו. ואת מתנגדת למבצע הזה. אני קודם כל מקווה שהמבצע הזה יסתיים במהרה. אנחנו משלמים מחיר דמים כבר היום, ואין בכלל חולק, רינו, על זכות ההגנה העצמית של ישראל, המצב של תושבי הדרום. אני מדברת כל היום עם חברים ואחרים שגרים שם, בלתי נסבל. אז למה להתנגד? אז אני אגיד, כי יש דברים שהתוצאה שלהם ידועה מראש. מפקד החמאס ג'אברי היה אחראי לשיגור טרור ופיגועים, הרי זה ידוע, אבל כל חיסול כזה, זה כבר ניסיון העבר מלמד, כל חיסול כזה בעצם גורם להסלמה, בעיקר כשמדובר על מנהיגים פוליטיים וצבאיים, הרי קמים במקומם מנהיגים אחרים, והשאלה האם זו הייתה החלופה היחידה למצב הבלתי נסבל שהיה, ואני רוצה לטעון שזאת לא הייתה החלופה היחידה. שנייה, לפני שאת טוענת שזו לא הייתה החלופה היחידה, את אומרת למרות השבועיים האחרונים שבהם תושבי הדרום פחות או יותר יצאו ונכנסו מן הממד, לך היה פתרון אחר. נכון, ואני רוצה לומר למה היה לי פתרון אחר. לא, וגם מהו הפתרון הזה? ומהו פתרון? הפתרון, אני אומר אותו מראש, הפתרון, אני חשבתי שצריך לעזר בגורמים בינלאומיים, בעיקר במצרים, כדי להגיע להסדר הפסקת אש ארוך טווח. חשבתי שזה הדבר הנכון, ואני אגיד לך גם, אני רוצה לנמק את זה. ראש הממשלה נתניהו, שאי אפשר לחשוד בי שאני בעדו, קיבל ממני שבחים לא מעטים על המתינות הביטחונית שהוא נהג בה לעומת ראש הממשלה צמד אולמרט את ליבני ב-2009 ערב בחירות במבצע עופרת יצוקה, כשהם הציבו יעדים בלתי ריאליים של מיטוט שלטון החמאס. החמאס לא מוטט, אנחנו ממשיכים לקבל קסאמים ופצנרים וטילים. וראש הממשלה נתניהו בכל המקרים האלה, והיו כבר כמה מקרים כאלה בלתי נסבלים, נהג במתינות, הגיב פה, הגיב שם, בוודאי שלא נכנס למבצע כזה. את יודע שאנחנו יודעים איך זה מתחיל, לא בטוח שיודעים איך זה מסתיים, אני מקווה שזה יסתיים במהרה. ואני לא רוצה לחשוב למה זה קורה, ואני רוצה לחשוב שהוא גם היום יבין שהוא חייב שיהיה כאן גורם מרסן, שיהיה כאן תפקיד קריטי למצרים, גם מכל הסיבות הנכונות, תפקיד קריטי למצרים, כדי שהם יביאו להפסקת אש. גם כשראש הממשלה נתניהו מנהל מדיניות מול אבו מאזן בשטחים, שאין בה אופק מדיני, ופעולה צבאית בעזה, אני חושבת שהדבר הזה שם את ישראל במקום רע. כבר ראינו גם איך כל שח יסים כזה ויחיה יאש ומוסאווי הם מביאים נסראללה או מישהו גרוע יותר. בואי נלמד מהניסיון, זאת אומרת בואי נלמד מהניסיון. אז הנה בבקשה, אחרי עופרת יצוקה הייתה תקופה יחסית של שנתיים שהיה שקט כמעט מוחלט, לאחר מכן חזר הטפטוף, קנה לגבי מלחמת לבנון השנייה. אז אם את אומרת בואי נלמד מההיסטוריה, אז הנה זו ההיסטוריה, אחרי שהם חוטפים מכה, ההרתעה עובדת, וכשאנחנו מבליגים, כמו בשנה האחרונה, בשנתיים האחרונות, תושבי הדרום ממשיכים לסבול. אני חושבת שאתה טועה, ספי, אני חושבת שהארציר הזה שיש לנו כיפת ברזל למזלנו, זה לא אומר שהיא מסוגלת לירא את הכל. מה זה הרתעה עובדת? הרתעה יכולה לעבוד לא רק באמצעים צבאיים, יכולה לעבוד גם באמצעים מדיניים. אנחנו מנסים תמיד... אבל את יודעת, חברת הכנסת גלאון, את יודעת על איזשהו מהלך מדיני או ניסיון מדיני שאם היו עושים אותו, כן, הוא היה אכן מסתייע, ולא לא, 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 לא הזיה, משהו אמיתי שעמד לא על השולחן? קודם כל אני לא מדברת על הזיות, אני יודעת שהיו ניסיונות מצד המצרים להביא לרגיעה ולהפסקת אש, אני אומרת את זה בבטחה ובידיעה. אני מצטערת שראש הממשלה שעמד יום לפני שיצאנו לפגרת בחירות על דוכן הכנסת ושיבח את עצמו בסופרלטיבים ובצדק בהקשר הנקודתי הזה, שהוא במשך 4 שנים לא יצא לשום מתקפה ושום מבצע והצליח לשמור על הרתעה באמצעים מדיניים. את יודע, לא דיברו עם החמאס על שחרור גלעד שליט ושחררו את גלעד שליט, אני הצעתי לו באופן הזה, אל תדבר עם החמאס ותביא להפסקת אש, יש דרכים לעשות את זה. אני חושבת שהדרום היום עלול לשלם מחיר דמים כבד, אין חוכמות, מכים והם מכים חזרה. אנחנו רוצים שתושבי הדרום יוכלו לחיות בבטחה, זה אינטרס שלנו. אני חושבת שפעולה כזו לא מוסיפה לאינטרס שלנו. את חושדת, חברת הכנסת גלאון, מסמיכות האירועים מבצע לפני בחירות? בוא נאמר שדעתי לא נוחה מכך. כלומר חושדת, רק לא נעים לך להגיד ברגעים האלה. לא נעים,
אתה יודע, נעים לי להגיד הכל. אני אומרת קודם, אני שיבחתי את ראש הממשלה, אני מאוד מקווה שהוא יתעשת ולא ילך אחרי ההתלהמויות של שרים בליכוד ובישראל ביתנו שצריכים לעבור שהם פריימריז, והדבר המיידי זה לכנס לקטוש להראות. שנייה אחת, חברת הכנסת גלאון, אנחנו עם מקבץ התראות, אנחנו צריכים להודיע ל-30 שניות. הידקה צבא אדם מופעלת כעת ביד מרדכי ונתיב העשרה, זיקים, קרמיה, מחנה טירונים זיקים ומחנה יפתח. הציבור מתבקש לפעול על פי הנחיות פיקוד העורף. תודה רבה, מור. כן, אנחנו איתך, חברת הכנסת גלאון. תראה, אני רוצה לספר לך, רק לפני כמה דקות סיפרה לי חברה שלי שיושבת שבעה, איך האוטו שלה הלך, הוא חטף, אני לא יודעת אפילו בדיוק מה הוא חטף. אנשים באמת חיים במצב בלתי נסבל, בלתי נסבל, וראש ממשלה אחראי, ואני מקווה שזה מה שהוא יהיה, ראש ממשלה אחראי צריך לדעת מתי לעצור, כי זה לא יעשה לנו טוב בסוף. ההרתעה הזו שצפי הזכיר אותה, ההרתעה הזו עלולה לגבות מחיר דמים. אני חושבת שצריך לעצור ולכנס להידברות מדינית ולהגיע להפסקת אש. את היחידה בשמאל בעצם ש... שנייה אחת, צפי, יש לנו עוד התראה, כן מור? עוד התראה, את הזקת צבע אדם מופעלת כעת בארז ואורנר. עדיין, מבקשים לפעול על פי הנחיית פיקוד העורף. תודה רבה. התחלתי לומר שאת היחידה בשמאל הציוני שיוצאת נגד המבצע הזה, שלי יחימוביץ' שהעניקה אתמול גיבוי לראש הממשלה, היית מצפה ממנה אולי לחבור אלייך ולהתנגד למהלך הדברים הזה? תראה, שפי, אני לא מנהלת חשבונאות פוליטית. אם אין הבדל בין יור העבודה לגורמים בליכוד מבחינת העמדה שלהם, זה בעיה של יור העבודה. אני נאמנה בתפיסת העולם שלי, אני לא עושה שיקולים של רווח והפסד, גם כשזה מדובר בתקופת בחירות. אני משקפת את מה שהמפלגה שלי, אני לא מדברת בשם עצמי, המפלגה שלי, חברי הכנסת שלנו, הסיעה החדשה שנבחרה, אנחנו מאמינים שחיסול גורר הסלמה, ולכן אנחנו חושבים שבלי קשר לשיקולי בחירות כאלה או אחרים, תראה, הכי קל להצטרף לחגיגה ולהגיד כמו כולם, נכנס בהם ונקדוש וזה, אנחנו בטח נהיה הרבה יותר פופולריים. אני מאמינה שגם ברגעים קשים ולא נוחים, אנשים אידיאולוגיים וערכיים צריכים להגיד את תפיסת העולם. היית שם קצת בדרום בזמן האחרון? לא, דיברתי עם אילן, הייתי שבוע שעבר, דיברתי עם אילן גילון, חברי שיושב כל היום עם הצבע האדום והכל, ואנחנו החלטנו שאנחנו לא עושים שימוש ובאים להצטלם על רקע המצוקה. אנחנו בקשר יומיומי, לא ביומיומי, 10 פעמים ביום, עם אנשים רבים, גם מהקיבוצים וגם משדרות ומקומות אחרים. אנחנו מביאים תמיכה, מביאים סולידריות ואמפתיה וחופה. גם הם דרך אגב חושבים, גם רבים מהם חושבים שהדרך לפתור את ההסלמה הזו היא לא באמצעות מבצע ננו. זה החיבורים בקיבוצים שמצביעים מרץ. לא, דווקא, לאו דווקא, לאו דווקא. ממש לאו דווקא. אני מקווה דרך אגב, אבל לאו דווקא. נשאר עם התקווה. חברת הכנסת זהבה גלאון, יושבת ראש מרץ, תודה רבה לך.